ראש השונה דף תזבוב. אנחנו מתחילים שורה 12 מלמעלה. בואי מנהי רבי יוחנן אומר רבי ינאי, אתרוג ראש השנה שלו עם מתי? אמר לו שבט. אז הוא שואל, שבט דחודשים או שבט דתקופה? האם גידול הפירות, בוא נגיד כך, חנתת הפרי, תלוי בשנת החמה, או גם ביחס של המול הלבנה? זאת אומרת שגם שנת הלבנה משפיעה. אמר לא עוד חודשים, גם להלבנה יש השפעה על גידול הפירות. בואי מני רוב ומרב נחמן. ואמרו לו רבי יוחנן ומרבי ינאי, הייתה שנה מעוברת, מהו? למה שנה מתעברת? בגלל שהכל מתאחר. אז אם כן, אולי בגלל זה נגיד שגם הפירות ראש השנה שלהם יתאחר ויהיה במקום א' שבט ב' אדר. אמר לו הליך אחרוב שנים. לפני שנתחיל את הגמרא הלאה, נקדים ששנת שמיטה היא שנה מיוחדת בכך שכל פירותיה פטורים מן המייסר. כי כיוון שהם מופקרים, הם פטורים ממייסר. רש"י מביא דרשה, ואכלו אביוני עמך ויתרם תאכל חיית השדה. מה חיה אוכלת ופטורה מן המעשר, אף אדם פטור ממעשר. עוד הלכה, פירות של שנת שמיטה, כאשר הם נגמרים מהשדה, כאשר כלל הבהמה מן השדה, כלל היא בהמתך מן הבית. צריך לבער את הפרי ולהפקיר אותו. זאת אומרת, הלכה אחת פטור מעשרות, הלכה שנייה חיוב ביאור. אומר רבי, אתרוג בת שישית שנכנסה לשביעית, הפרי חנת לפני שמיטה, אבל זה נכנס לשביעית והלקיטה הייתה בשביעית, פטורה מן המעשר כמו שביעית. זאת אומרת שהולכים אחר הלקיטה לחורה, ופטורה מן הביאור. למה? כי זה נחשב כשישית. זה בעיה, יש פה סתירה, גמרא כבר תשאל. ובת שביעית שנכנסה לשמינית, אני מחשיב אותה כשביעית, כיוון שהפרי חנת בשביעית, ולכן פטורו במייסר, וחייבס בביאור כמו שביעית גמורה. אומר לי אביי, בישלוימה סייפה לחומרה. בישלוימה, מה שלכאורה נראה שכל הסייפה סותר את הרישה, שברישה אתה הולך אחר הלקיטה, אתה פוטר מן המייסר, ובסייפה אתה גם מקדש את זה בקדוש השביעית, ואומר שזה הפקר ופטור מן המייסר, אני מבין שזה לחומרה. אתה מחמיר, שביעית זה דאורייתא, ולכן אתה מחמיר להפקיר את הפרי. אבל אל הרי ש... שאמרת, בהתחלה אמרת, פטורה מן המעשר, היינו כי זה שביעית. פטורה מן הביאור? אתה מקל פתאום, אתה מייחס את זה לשנה השישית? עמי, דאמרי לנזיל בתחנתה, היא אחתי חיה במעשר. גם ביחס למעשר, תחשיב את זה כשנה שישית. אומר לי, יד הכל ממשמשים בהבאת אמר תחייב במעשר. זאת אומרת, אומר רבי באופן עקרוני, שאתה מסתכל הלכתית, זה נחשב פרי של שנה שישית, וזה אמור להיות חייב במעשר. אלא מה? כיוון שבשנת שמיטה כולם נכנסים לשדות ולפרדסים, ונוטלים את הפרי, והם לא יודעים להבדיל, ולוקחים גם את הפירות של האתרוג, אז זה כמו הפקר בעל כורחו. במציאות זה מופקר. אז הפקר פטור ממייסר. לכן אמרתי פטור ממייסר, לא בגלל שזה שייך לשמיטה. ועל הנקודה הזאת רב אמנון חולק. ורב אמנון אמר, בת שישית שנכנסת לשביעית, לעולם שישית, גם חייבת במעשר, וגם פטורה מן הביאור. ומה הוא יענה על סברתו של רבי, שאמר יד הכל ממשמשים בה? יגיד נכון, הם לוקחים זה גזל. זה לא יוצר דין הפקר על הפרי.
ובת שביעית הנכנסת לשמינית לעולם שביעית. זאת אומרת, תמיד הולכים אחר חנתה. מייסווי. רב שמעון בן יהודה אומר משום רב שמעון, אתרוג בת שישית שנכנסת לשביעית, פטורה מן המעשר, ופטורה מן הביור. לכאורה זה ממש כמו דברי רבי. ומה שהוא אמר פטורה מן המעשר, זה קושי הרב אמנונה. עכשיו, ההבנה הפשוטה, זה שהולכים אחר חנתה. אז לכן מובן למה פטורה מן הביור. אבל זה שהוא אומר פטורה מן המעשר, למה? הוא צריך להסביר למה. אז הוא עונה, שאין לך דבר שחיה במעשר, אלא אם כן גדל בחיוב, ונלקט בחיוב. ומסביר רש"י, מה סברתו? כמו שאמרנו ברב אלעיל, כי כיוון שיד הכל ממשמשים בה, זה הפקר בעל כורחו, זה פותר אותו ממעשר. ובת שביעית שנכנסת לשמינית, פטורה מן המעשר, כמו שביעית, שולחים אחר חנתה, ופטורה מן הביור. למה פטורה מן הביור? הרי זה שביעית. אז אומר שיטה חדשה, שאין לך דבר שחייב בביור, אלא אם כן גדל בשביעית, ונלקט בשביעית. ורש"י מביא את הפסוק, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, זה כתוב בשביעית, לא בשמינית. אז אם זה נלקט בשמינית, אין ביור. הדין הזה הוא לא כמו רבי ולא כמו רב אמנונה. אומרת הגמרא, הרי שהוא אמר פטורה מן המעשר קשה לרב אמנונה, סייפה קשה בין לרבי בין לרב אמנונה. אומרת הגמרא, נכון, התנא הזה רב שמעון בן יהודה משום רב שמעון באמת לא כמו רבי ולא כמו רב אמנונה. אלא מה תנאי? הם יגידו כמו רב יוסי שסיפר שהבטול מוסעיד משום חמיש עוזקן. דתני, אמר רב יויסי אבטול מוסעיד משום חמישה זקנים, אתרוג אחר לכיתתו למעשר. ביחס למעשרות, לאיזה שנה לייחס אותו? נפקא מינה לשנה שנייה או שלישית, שלישית או רביעית, מעשר שני או מעשרוני, או שלא לעשר משנה זו על שנה זו, הולכים אחר על הכיתה. כמו שראינו למעלה בדעתו של רבון גמליאל. ורבותינו נמנו באושה וגמרו, אחר לכיתתו בין למעשר, בין לשביס. שמה הם מוסיפים שביס? שביס מן דחר שמי, מי הזכיר מקודם את שביס שהם צריכים להדגיש? מה שמה שהם חולקים על הבטולמוס? אומרת הגמרא חיסור ומחסר ואחי קטני, בדברי הבטולמוס, אתרוג אחר לכיתתו למעשר, ואחר חנתה לשביעית. זאת אומרת שהוא גדל בה, חנת בשישית. נתחיל חנת בשביעית ונכנס לשמינית, יהיה דינו כשביעית, שיהיה פטור ממעשר וחייב בביור, כמו רבי ורב אמנונה. וגם שישית שנכנסת לשביעית, בביור הוא פטור, כי אחר חנתה. מה עם העשר? נחלקו רבי ורב אמנונה בדעתו של הבטולמוס. האם יהיה פטור ממעשר כי סוף כל סוף הכל ממשמשים וזה הפקר בעל כורחו, או שסוף כל סוף הם גזלנים וזה לא הופך את זה להפקר ולא פטור ממעשר? זה דעתו של הבטולמוס. ורבותינו נמנו באושה וגמרו, אחר לכיתתו בין למעשר בין שביס. איתמה. רבי יוחנן אומר, יש לו כשאמרת אהבה יהיו אתרוג בת שישית שנכנסה לשביעית, לעולם שישית. אומר רש"י, חייבת במעשר ופטורה מן הביור. כמו רב אמנונה. כי עותר רבין, אומר רבי יוחנן, אתרוג בת שישית שנכנסה לשביעית, אפילו אם בשישית זה גדל רק כזית קטן, ונעשית כיכר, כאילו העיקר גדל בשמיטה. לא, לא, חייבין עליה משום טבל, כיוון שזה חנת בשישית. תונו רבונו, אילן שחנתו פירותיו קודם ט"ו בשבט, מתעשר לשנה שעברה, אחר ט"ו בשבט, מתעשר לשנה הבאה, כי ט"ו בשבט ראש השנה לאילנות, והולכים באילן אחר חנתה. אומר רב נחמיה, רב נחמיה בא פה ועושה מהפכה בכל מה שהבנו עד עכשיו. באמר דברים אמורים באילן שעושה שתי בריכות בשנה.
בריכות, רגע, הגמרא נתפסת ללשונו של רב נחמיה. בריכות בדרך כלל הכוונה ליונים שמטילים ביצים ובוקעים מהם גוזלות. אז הם בדרך כלל מטילים זוג בכל פעם. היונה מטילה זוג ביצים, וזה נקרא בריכה. אילן עושה בריכות, הוא לא מטיל ביצים. שתי בריכות צעה כדעתך. אלא אימא, כן שתי בריכות. היינו, שהוא מוציא פרי פעמיים בשנה. יש לו שתי עונות. אבל אילנה עושה בריכה אחת, כגון דקלים וזיתים וחרובים. אף על פי שחנתו פירותם קודם ט"ו בשבט, מתעשרין לשנה הבאה, כי ברוב האילנות הולכים אחר לכיתה כמו ירק. כך שיטתו של רב נחמיה. אומר אביר, דרך אגב, מה שכתוב פה זיתים, אומר תוספות שזה דרך אגב. כי בזיתים בין כך הולכים אחר שליש, ולא אחר חנתה. אומר אביר יחנון, נהגו העם בחרובין כרב נחם. אי סבי רשלוק יש לרב יחנון. בנות שוח, שביעית שלהם שנייה מפני שעושות לשלוש השנים. בנות שוח זה מין טענה לבנה, שלוקח להם שלוש שנים עד שהם בשלים. שנה הראשונה הם חונטים, הפרי חונט, ורק בשנה השלישית הוא מבשיל וקוטפים אותו מהעץ. אז פרי שחנת בשמיטה, מתי קוטפים אותו מהעץ? בשנה השנייה, היינו בשנה התשיעית למניין של המחזור הקודם. ואז ינהגו בו קדושת שמיטה. אתה רואה מפורש במשנה הזאת בשביס, שהולכים אחר חנתה. ולא אחר הלקיטה, אף על פי שבנות שוח אין להם שתי ברכות בשנה, זה עונה אחת לשלוש שנים. השתיק. ויוחנן שתק. למה הוא שתק? בפשטות, כי לא היה לו מה לענות, ונראה לו ככה. אמר לו רבי הכהן לרבי יוסי הכהן, אמר השתיק, שיענה, למלא, אמינו לכו ענו רבי נחמיה ואת אמרת לי רבונן? נחלקו, רבי נחמיה הוא גם טענה. למה הוא לא ענה ככה? אז הוא ענה לו משום דה, אמר לו, הוא היה רבי שלוקי שהיה אומר לו בחזרה, שווקת רבנן ועבדת כרב נחמיה, הלכה כרבים, ותוספות מוסיף, שהרי הלכה כסתם משנה, רבי יוחנן הרי פוסק כסתם משנה. אז הכוונה ולמלא, כאמין אלכו נהגו, ואת אמרת לי איסורה. שרבי יוחנן יעלה לו, אני בסך הכל אמרתי לך שהעם נוהג, באמת הפסק כמו המשנה. שהולכים אחר חנתה, אבל העם נוהג כרב נחמיה. אז זה לא ענה לו ככה. למה? כי רישלוקי שהיה יכול להגיד לו, דאמר לו במקום איסורה, כי נהגו שבקינן לו. זה איסור, תמחה בהם. ולמלא, כי אמין אלכו ענו מעשר חרובין דרבנן. ואת אמרת לי שביעי דאורייתא. המשנה מדברת על קדושת שמיטה, זה לבר דאורייתא, זה חמור. אבל מה שהם נהגו בחרובין כרב נחמיה, חרובין זה דרבונו, זה מעשר, חרובין זה רק דרבנן, שמה לא נורא. אלא אמר הבבא הכהן, תמאה לי אם משיבה רישלוק יש לי תשובה זו. מתפלט הגמרא, מה הוא תמאה? אם משיבה האוי סבו, הרי רישלוק יש כן השיב את התשובה הזאת, כן הקשה את הקושייה הזאת לרבי יוחנן. אלא אם, האם זה שרבי יוחנן שתק, האם זה בגלל שקיבלה רבי יוחנן? אם לא קיבלה. אומר רבי הכהן, נראה לי מוזר שהוא קיבל את הקושייה. הוא יכול היה לענות פשוט, אז כנראה מה שהוא שתק, זה בגלל שהוא לא רצה לענות, מרוב שהתשובה פשוטה. עד כאן דף תזבוב.